רוני מילו, כן, זה השם, חברה בעמותת הורות משותפת טובת הילד, שלום. שלום וברכה. את יכולה להגיד לי בעצם מה אתם אומרים, מה המטרה, מה השורה התחתונה שאתם רוצים להשיג? השורה האחרונה, בעצם, התחתונה שאנחנו רוצים להשיג, היא טובת הילד. טובת הילד, מה שקורה היום, בעצם במקרה של גירושים, הילדים הופכים להיות מעין חפץ בידי האמא, היא מקבלת עליהם משמורת, דבר שפוגע גם בילדים, גם באמא וגם באב עצמו. מצד שני, זה מקשה על האב שיש לו יתרון עצום בבתי הדין, להפעיל את הילדים, את קלף הילדים, כמנוף על האמא, על הסדרי הגירושים ונתינת הגט. אז בסופו של דבר מה שקורה, שהאם עושה את הדברים האלה. אמהות עושות את הדברים האלה על ידי זה שהן משתמשות בתלונות שווא. תלונות שווא זה דבר שהולך וגובר היום. לצערי אין לנו את הנתונים המדויקים, אנחנו מנסים להשיג אותם בימים אלה ממש. תלונות שווא של נשים לגבי גברים, זה אומר הרחקה מיידית של גבר מביתו. סיטואציה שבה אישה יכולה להכניס הביתה כל גבר שהיא רוצה, בזמן שאבי ילדיה, שעד אותו יום רחץ אותם, מלביש אותם, סיפר להם סיפורים, בעצם לא יכול לדבר איתם, לא יכול להתקרב אליהם, לא יכול להיות איתם יותר, והופך להיות בעצם מסוכן. אז מה בעצם המצב האופטימלי שאתם שואפים אליו? אני יכול לקרוא פה, אפילו בנושא, רק בעניין של המונחים המקצועיים, אתם, במקום הסדרי ראייה, אתם רוצים לדבר על חלוקת זמני שהות. הסדרי ראייה זה דבר שמקבל בן אדם שיושב בכלא, והוריו, משפחתו, חבריו בעצם באים ומקבלים הסדרי ראייה. אנחנו מדברים כאן על ילד שגדל עם שני הורים. להערכתי רוב הילדים נולדו על ידי שני הורים שגידלו אותם בצורה שיתופית יותר או פחות. בסופו של דבר שני הורים שיצרו אותם וגידלו אותם. ומה שאנחנו רוצים בסופו של דבר זה שיהיה זמני שהות, חלוקת זמנים פחות או יותר שווה בהתאם למקצועות של ההורים, שתהיה לטובת הילד. הילד צריך מבחינתנו את הקשר עם שני הוריו. זאת אומרת, גם אם האם מקבלת משמורת על הילדים, שזה קורה ברוב רובם של המקרים, אתם אומרים, זה לא אומר שעכשיו הילד גר אצל אמא, ופעם בשבוע יש לאב זכות לראות אותו, וכל וויקנד שני, אלא בעצם לחלק את הזמן ששווה בשווה במידת האפשר. במידת האפשר. שוב, יש עניינים של פרנסה שאין מה לעשות. בסופו של דבר, עדיין שני ההורים צריכים להמשיך, שתהיה להם את היכולת לפרנס ולהביא את הילדים, לתת לילדים את מה שהם צריכים. ביכולות שקיימות. כך שאין מה לעשות, שוויוני זה לא תמיד יכול להיות. לפעמים יש עניין של מרחקים גיאוגרפיים שחייבים לעשות אותם כדי להתפרנס כמו שצריך. אתה צריך להתחשב, אולי בעצם להגיד צריך להתחשב בכל מקרה לגופו, והשאיפה צריכה להיות שהאב יהיה אב שוויוני לחלוטין להם. לא שוויוני, העניין כאן הוא לא שוויוני, הוא שוויוני מבחינת הזכויות. מהבחינה הזאת שלאב יש את הזכות להיות בקשר עם ילדיו, באותה מידה שיש לו גם את החובה. אב לא יכול לקום היום וללכת להחליט, אני הולך, אני מקים לי משפחה חדשה, במקרה הטוב אני אשלם את הסכום שנקבע כמזונות וזהו, אני לא מגיע לאספות הורים, אני לא לוקח לרופאים, זה לא מעניין אותי, אני לא רוצה לראות. יש גם חובה. בוודאי. במקום ביקורים אתם מדברים, זה באים, זה לא מבקרים, ולא מחזירים את הילד לאמא. אב לא מבקר את ילדיו. כל התפיסה הזאת של הסדרי ראייה, של אב לוקח את ילדיו, מאיפה הוא לוקח אותם? יש לילד שני בתים בסיטואציה שבה ההורים נפרדים, יש שני בתים, הילד גר חלק מהשבוע בבית של אמא, ויש לו את החדר שלו, את המיטה שלו, בצורה שוב שוויונית כמה שאפשר, זה לא תמיד אפשרי מבחינה כלכלית. במשפט אחד, אנחנו בדרך למצב הזה או שהדרך עוד רחוקה? אמן, אמן, הדרך עוד רחוקה, אנחנו משנים כאן סדרי עולם, סדרי חשיבה. חשוב מאוד שאנשים, לפני שהם מתגרשים, כשהם נמצאים, ייכנסו לעמותה. ביקשנו שישימו את הכתובת, אני מקווה שזה ייכנסו לעמותה, יקראו, יראו את הדברים, יבואו, ישאלו, שאימהות יסרבו להיות בייביסיטר על ילדיהן. נושא נפיץ, רגיש וחשוב. מאוד חשוב. תודה רבה לך. תודה רבה.